הקרב על ארץ ישראל לא הסתיים לפני 73 שנים עם שוך הקרבות של מלחמת העצמאות. הוא שינה צורה ואופי, אך ביסודו של דבר נמשך מאז ועד עתה. אלה שביקשו להשליך את העם היהודי מארצו וממלדתו בדרכים של מלחמה ואלימות קשה, כשלו בתוכניתם. החלק מהם לא נטשו את חלומותיהם ואת רעיונותיהם. חלק מן הציבור הערבי בישראל אינו משלים עם קיומה של מדינת ישראל, ובוודאי שאינו משלים, כי בארץ ישראל יכולה להתקיים רק ריבונות לאומית אחת, ריבונות ציונית יהודית. ומן הראוי שנאמר באופן ברור וצלול, כניסתה לממשלת ישראל של מפלגת רע, שהיא תנועת האחים המוסלמים סניף ישראל, למעשה נותנת לגיטימציה ותחושת ביטחון לאלה שמשוכנעים כי הם אדוני הארץ. חיונותו של מנסור עבאס ואנשיו ומפלגתו עבור קיומה של הממשלה, שהיא מסוכסכת ומפוצלת מסיבות אחרות, מקנה רוח גב למי שחושב כי השתלטות בלתי חוקית על שטחי מולדת היא תופעה רצויה אשר תזכה בהמשך לגיבוי ממשלתי בדמות הנצחת המצב דרך חיבור לרשת החשמל והכרה במצב שטח. ראשית אני רוצה להודות לתנועת אם תרצו ולכל מי שהיה שותף בנוכחות ובהתייצבות וכמובן בנסיעת דברים כאן בכנס הזה. אני חושב שזה דבר מאוד חשוב ואני שמח על הזכות לקחת חלק.